¿Pero? Ser. בוקר טוב, אנחנו רוצים להתחיל בעוד מספר רגעים. נחכה לאלה שעוד לא הספיקו להיכנס. שתי דקות. בלייב. אז אנחנו גם בלייב בדף הפייסבוק. ברוכים הבאים למפגש הייחודי דורי השלישי בסדרה. סיפורים מבית סבא וסבתא. שמי בוסמת זאבי מצוות מוזיאון בית השומר. ואנו שמחים לארח היום את יורם יגאל לבית יגאל ואת מיכה סמולי לבית לוית. אנשי השומר היו פורצי דרך בתקופת העלייה השנייה, בהקמת ארגון שמירה והגנה על היישוב היהודי בארץ ישראל, בעבודה עברית חקלאית ובהקמת התיישבויות. על הסיפורים בין השורות יספרו דור ההמשך שנמצאים איתנו היום. הפאנל יהיה פתוח לשאלות ותשובות בשיתוף עם הקהל. אז כעת אני שמחה להציג את יורם יגאל, נכדם של חיה ומרדכי יגאל, סליחה, שיספר על משפחתו. שלום יורם. יורם. שלום וברכה לכולם. אני שמח להזדמנות לדבר ולספר קצת ממה שאני יודע על המשפחה. מאחר והקציבו לי חצי שעה, אז אני רק אגיד מספר קטן של דברים, ובהמשך אולי יהיה גם אפשרות לשיחה יותר ארוכה. אני מייצג היום את משפחת יגאל, במקור משפחת אליוביץ'. אתם יכולים לראות את התמונה של סבא וסבתא שלי עם הילדים שלהם ואחת הקלות, תמונה משנת 36, והתמונה בצהוב היא בעצם של חוברת זיכרון שהמשפחה הוציאה לזכר סבי וסבתי. זה סבי כפי שהוא זכור לי, השומר יגאל, אף פעם לא קראנו לו בשמו הפרטי, אלא או הסבא או יגאל, כך הוא היה מוכר וידוע. התמונה הזאת צולמה בחדרו בקיבוץ חפצי, שם הוא חי באחרית ימיו נקרא נגיד, משך די הרבה שנים,
הוא חי שם בקיבוץ חפצי בגר ביתו גליליה עם משפחתה, ואני זוכר בחופשים תמיד הייתי מגיע לקיבוץ חפצי בה, והייתי לן בחדרו של הסבא. והסבא היה קם תמיד מוקדם בבוקר, בארבע בבוקר, והיה הולך רגלית לסחני, מרחק של כ-4 קילומטר, לשחיית בוקר, היה חוזר, ואז היה מכין לעצמו את תרוחת הבוקר שלו, סלט גדול, ויושב ואוכל. ואחרי ארוחת בוקר הוא היה הולך לבית הכנסת העתיק בחפציבה, שם הוא שימש כמדריך, והיה מקבל תיירים ואורחים שהגיעו לבית הכנסת, הוא מספר לו להם על בית הכנסת, הוא דיבר מספר שפות, עברית, ערבית, אנגלית טיפה, צרפתית, ויכל לדבר עם כל הרוח בשפתו ולספר את סיפורו של המקום. קצת על המוצא של המשפחה. אז המשפחה מצד סבא רבא, רבא שלי, הסבא של מרדכי, הם כנראה מצפת, והם נשלחו כנראה להיות רבנים, היום זה רומניה, אז זה היה בסרביה. את שמותיהם אני לא בטוח שאני יודע, כנראה אליעזר, אבל זה גם לא בטוח במאת האחוזים, ואת שם הסבתא רבתא רבתא אינני יודע. אשתו של אליהו אליעזרי אליוביץ' הייתה שרה לבית שרייבר. סבא רבא, היא הייתה ביתו של משה יוסף שרייבר ושל איתה יהודית. הם באו מהעיר חרסון לארץ מהעולים הראשונים שהגיעו. מהצד של סבתא, סבתא חיה, משפחת מלמד, אני יודע שהסבתא השתייכה למשפחת מלמד, משפחה גדולה ונרחבת. חסר לי שמות וידיעה על הוריה של סבתא והסבים שלה, ומה שאני יודע זה רק חלק קטן. זאת תמונה של סבא רבא שלי, אליהו אליעזרי אליוביץ'. הסבא נולד בעיר רזינה על נהר פרוט בבסרביה, ובגיל 16 עם העלייה הראשונה עליו יחד עם מייסדי זיכרון יעקב, ובעצם התיישב בזיכרון יעקב. בהמשך הוא נסע לאישה את שרה לבית שרייבר, אותה הוא הכיר בארץ. וסבתא חיה, ההורים שלה ניסן, אליהו ניסן ובלומה, ובתמונה הקטנה אפשר לראות את סבתי חיה עם אמא שלה בלומה. להערכתי, הבחורה היושבת זאת סבתי ואמא שלה עומדת לידה. אלה כבר סבא וסבתא שלי. מרדכי אליוביץ', לימים נודע בשם השומר יגאל, נולד בזיכרון יעקב, וסיפור חייו מפותל ומלא הרפתקאות. קצת אני אספר הפעם, והשאר בהזדמנות אחרת. וסבתא חיה שהגיעה ממלין. נולדו להם 6 ילדים, שמותיהם רשומים פה בצד, חלקם נפטרו, 2 נפטרו בתור ילדים, והשאר הגיעו לגיל מבוגר והקימו משפחות ענפות. לסבא מרדכי היו אחים ואחיות. זאת אחותו טובה,
שהייתה נשואה לשומר מנדל פורטוגלי. כל האחים והאחיות של סבא שלי היו חברי השומר, בזכות עצמם ובזכות בני זוגם. ולטובה נולדו שלושה ילדים, מאיר שנפטר בגיל צעיר, אברהם ויזרעאל איזה, שזכו להקים משפחות. טובה, אחרי מותו של מנדל, נשארה אלמנה ולא נישאה בשנית. משה אליוביץ', האח של סבא, גדל וחי בכפר גלעדי במשך כל שנות חייו. בהתחלה משה ניסה לריבה, לבית משל, ונולד להם בן דן, וריבה משל התאהבה, כאשר דן היה מאוד מאוד צעיר, בלוקה, ירחמיה לוקה, לוקצ'ר, עם שמותיו הרבים, והיא עזבה את משה, וילדה שני בנים, את ויקטור ואת גנדי. ריבה עזבה את ישראל יחד עם לוקה שגורש על ידי הבריטים. הם חזרו דרך וינה לרוסיה, שם לוקה מצא את מותו במלחמת העולם השנייה. והסיפור של ריבה וחזרתה לארץ אולי יסופר בהזדמנות אחרת. משה ניסה לדינה אליוביץ' לבית קפלן, ונולד להם הבן רם, שהוא ודן החליפו את משפחתה מאליוביץ' ליגאל. אחות נוספת, בת עמי, בת עמי נישאה לשמואל גבעוני, השומר, ונולדה להם בת יעל, שאחר כך נישאה ללוי גולדברג, ובן עומר, שהוא בעצם הבן של יוסקה, שבת עמי נישאה לו לאחר פטירתו מותו של שמואל. ויוסקה, אחר כך שהוא נישא לחדווה, נולד שי, ויש שבט שלם, שבט מלמוד. אתמול הייתה אזכרה לעומר שלפני 4 שנים הלך לעולמו, והשתתפו בבני משפחה. אלה בעצם הילדים של הסבא אליהו אליעזר אליוביץ', שבעצם היה מוכר בכפר גלעדי בתור הסבא של כפר גלעדי, ועל המצבה שלו בבית הקברות של כפר גלעדי כתוב הסבא בנוסף לשמו. באנציקלופדיה לתולדות היישוב ישנם ערכים לבני משפחת אליוביץ' יגאל לענפיהם השונים, וזהו הערך של אליהו אליעזרי. סיפור חייו וחלק ממה שאנחנו יודעים עליו. סבא הופיע בילקוט הכזבים, ויש עליו מספר כזבים, והחלטתי הפעם לספר לכם רק את אחד הכזבים. אני אקריא אותו. אליוביץ' הזקן הוציא לעצמו שם של רופא. הוא היה אומר שחולים היו באים אליו מכל הגליל העליון. יום אחד, סיפר אליוביץ', הגיע אליי ידיעה מטבריה שאדון בעלול קיבל סרטן, ושאפילו דוקטור תיכון לא יכול לעשות כלום. באתי לטבריה וראיתי את כל הבית מלא אנשים. אמרתי להם לצאת ורק את אחיו של בעלול השארתי. כשיצאו כולם, שאלתי איפה סרטן. פתח את החולצה של אחיו החולה, והסרטן ישב באמצע הבטן, והרגליים שלו תקועות עמוק בתוך הבשר. להוריד אותו בכוח אי אפשר. אתה מושך אותו והוא תוקע את הרגליים יותר עמוק. אמרתי לו, תביא לי קופסת גפרורים, נר, חתיכות נייר קטנות ועלי תאנה.
הלך והביא, הדלקתי את הנר בשביל לראות מה אני עושה. הדלקתי גפרור ושמתי אותו על יד הרגל הראשונה של הסרטן. הרגיש שחם, הרים את הרגל. איך שהרים את הרגל, שמתי חתיכת נייר למטה, בשביל שלא יוכל לתפוס את הבשר עוד הפעם. וככה מרגל לרגל, מרגל לרגל, עד שכל הסרטן עמד על חתיכות נייר. עטפתי אותו בעלי התאנה, וזרקתי אותו לפח, וגמרנו. כזב זה וכזבים אחרים על אליוביץ' הזקן, אפשר למצוא בילקוט הכזבים. והסבא גם הצליח לנבא נבואה. וזה מתוך הספד שכתבה מניה שוחט לזכרו של הסבא. היא מספרת בשנת 29, כאשר ארגנה הממשלה המנדטורית את הערבים נגדנו ופרצו המאורעות, אמר לי פעם הסבא, בעוד 20 שנה ניפטר מהאנגלים, נכריז על מדינה עצמאית וחיים ויצמן יהיה הנשיא הראשון שלנו. וכאשר חגגו בארץ את הכרזת המדינה, הזכיר לי סבא את נבואתו. יש לה להניח ולהאמין שאכן זה מה שהיה. פה תמונה שצבעתי של הסבא בחברת ילדי כפר גלעדי. אני אשמח אם אנשים יזהו מי מופיע בתמונה ויעבירו לי. לדעתי אני הצלחתי לזהות פה את דני גאל. אינני יודע אם מי האחרים, אבל אם מישהו יודע, יכול בהמשך לספר. עוד סיפור על סבא אליהו. סבא אליהו היה בעצם מרפא טבעוני. והיו לו עשרות אם לא מאות עשבים בגינה שלו בכפר גלעדי. ופה יש סיפור כיצד הוא ריפא את עצמו מקלקול קיבה. עקב אחרי פרה, ראה איזה עשב הוא אוכל, העשב שנקרא תופח, והוא גילה שהעשב הזה מצליח ועוזר נגד קלקול קיבה. באותה אנציקלופדיה לגדולי היישוב ישנו גם פרק על מרדכי יגאל אליוביץ'. וזה אותו הפרק על מרדכי. על המאורע בפוליה, פוליה היא מרחביה. והוא המאורע שבעצם הפך את הסבא שלי, את השומר יגאל, לאדם מאוד מפורסם בזמנו, וגם אחר כך, כאשר שודדים ניסו לגנוב ממנו את סוסתו, והוא הצליח לראות ולהרוג את בן השייח ולברוח עם הסוסה. בעקבות הסיפור הזה פשטו הערבים על מרחביה והציתו והרסו אותה, והמשטרה הטורקית שהגיעה יום אחר כך עצרה את השומרים היהודים. סבא שלי אמנם נמלט מהמקום, אבל לאחר כמה זמן הסגיר את עצמו ונכלה לתקופה בבית הכלא באקו. ואז כשהוא היה בבית הכלא באקו, הוא החליט כשהוא השתחרר להחליף את שמו מאליוביץ' ליגאל. ומאז בעצם הוא נודע בשם יגאל. זוהי תמונה מקורית שנמצאת אצלי בבית של סבי ביחד עם צבי נדב, כאשר הם השתחררו מהכלא בשנת 1915. מלחמת העולם הראשונה. השומר, חלק גדול מאנשי השומר, התנדבו לגדוד העברי, ביניהם גם סבא שלי, והחליטו למסור את דגל השומר לגדוד העברי, וזו תמונה מאוד מפורסמת, שבה רואים
חלק נכבד ממשפחת אליוביץ' כאשר מסרו את הדגל. פה זה הסבא שלי, פה הסבתא שלי, פה טוב הפורטוגלי, פה רואים את רחל ינית בן צבי, והילדים, כן, בת עמי יושבת כאן, סליחה לא טובה, אלא בת עמי פה בתמונה, והדגל הזה נמסר לגדוד העברי, וכאשר הגדוד העברי ערך מצעד ברחובות קהיר, רצו השומרים להניף את הדגל של השומר יחד עם הדגלים של הגדוד, מפקד הגדוד סרב, ועל סבא שלי הסתיר את הדגל של השומר מתחת חולצתו, ובמהלך המצעד הוציא את הדגל והניף אותו. מיד התנפלו עליו חברים מהגדוד והכריחו אותו להסתיר את הדגל. סבא שלי היה בגדוד והוא התכתב עם רחל ינאית בן צבי, שהייתה גם חברת ילדות של סבתא שלי מהעיר מלין באוקראינה. סבא שלי התכתב עם רחל וסיפר לה מה קורה עם אנשי הגדוד, שבעצם במקום להילחם, ישבו ושמרו על מתקנים בריטיים בארץ. היכרות עם טרומפלדור, שמתוך הספר של... זה, תכף אני אזכר. בכל אופן הוא מספר על טרומפלדור, שלא שמח על ידיעת הערבית של מתיישבי תל חי, ודרש תמיד שיהיו אנשים, והוא אמר, אנחנו דורשים שני אנשים לכל נקודה שיודעים את השפה. יגאל איננו תמיד על המקום, ומרגישים חוסר נורא. עכשיו, אחד נוסף שידע ערבית, והיה עם טרומפלדור, הוא משה אליוביץ', אחיו של יגאל. הספר הוא של נקדימון, רוגל, ומשה אליוביץ' היה ביחד עם טרומפלדור בעת אירוע תל חי, ועל זה אולי אספר בפעם אחרת. מה מקור השם יגאל? שם פרטי יגאל בעצם לא היה נפוץ בארץ, ורק אחרי האירוע במרחביה התחילו לתת את השם יגאל, יותר מאוחר את השם איגל, לילדים שנולדו. ובעצם כל היגאלים והאיגלים נקראים בעקבות הסבא שלי יגאל. גם איגל אלון, שהוא בן דוד של סבא שלי, וגם יגאל ידין, כולם נקראים בעצם על שם הסבא. ויש פה מאמר מתוך העיתון שמספר על השם יגאל ואיך בעצם הוא התחיל להיות נפוץ כאן בארץ. סבא שלי היה ממקימי שכונת הפועלים, אני קופץ מתקופה לתקופה, כי אם אני אספר רק על הסבא שלי אני לא אספיק לספר על שום דבר אחר. הסבא שלי היה ממקימי שכונת הפועלים, לאחר שהוא היה בגדוד העברי ובגדוד העבודה, הוא בעצם עבר לירושלים והתחיל לרכוש קרקעות, שאחר כך על הקרקעות האלה אותם הוא מכר במחיר הקרן לחברי גדוד העבודה, כמה שכונת בית הקרן, שכונת הפועלים שממנה התפתחה בית הקרן. וזה מתוך אלון בית הקרן, על הסיפור של ההקמה. ובזמן הפרעות לסבא שלי ולסבתא שלי הייתה רפת, וכשהפרעות החמירו הפרות הועברו ושוקנו בסמינר למורים של על שם דוד ילין באולם הספורט של הסמינר. אפשר לראות אותם מצולמות פה בתמונה באותו אולם התעמלות של הסמינר.
וזה סיפור שסיפר לי בן דוד של אירן אריאלי, והוא מספר שסבא מרדכי סיפר לו שכאשר סבתא חיה בחרה שטיחים לביתה בחנות בירושלים, נכנס לשם המלך עבדאללה, התרשם מבחירתה, והזמין אותה יחד עם חברתה רחל ינאית בן צבי לבית לישנסקי, לארמונו החדש בעמן על מנת לעזור בעיצוב. אם זה נכון או לא, אנחנו לא יודעים, כי לא הצלחנו עדיין למצוא לכך סימוכים. ואנחנו אומרים, אגדה אורבנית של המשפחה, שתמיד נעים לספר אותה. בתמונה כאן אפשר לראות את רחל ינאית בן צבי, ביחד עם סבתא שלי, וזו תמונה מהעיר מלין לפני שהם עלו לארץ. זה קטע מיומנו האישי של סבא שלי בשנת 38. סבא שלי מונה להיות אחראי על הקמת הגדר בגבול הצפוני, הגדר שהוקמה בין השטח האנגלי לשטח הצרפתי. במשך כמה שנים הוקמה כזאת גדר, וסבא שלי בעצם היה אחראי על השמירה לצורך מניעת פרצות בגדר וגניבת חומרים. הוא היה נפגש עם תושבים באזור שהיו מספרים לו על תוכניות, והוא תיעד ביומנו את המפגשים האלה. חלק מדפי היומן נמצאים בבית השומר בארכיון בקופסה של סבא שלי. סבא שלי היה בסוף שנות ה-40, משנת ה-45 עד נפילת גוש עציון, היה בעצם המוכתר של גוש עציון. הוא כבר לא היה איש מאוד צעיר, אבל בכל אופן הוא היה המוכתר, והוא בעצם עזר להתיישבות בגוש עציון. הוא ישב בעצם במנזר של גוש עציון, ואשתו, כפי שכתוב פה בעיתון הצופה, אישה עטורת עטרת כסף, היא אשת השומר יגאל בכפר עציון. בשעה שבעלה ישב איתן בעוקף סוסתו ועיניו פקוחות למרחבי השממה, עסקה היא בזריזות יתירה באיסוף סלעים משטח הקמת הסלעי הצריף, והעייפות אינה יודעת. והיא בת השומר מערי הגליל והמקב, רגילה בעבודת חלוצים. בחומרים של גוש עציון ישנם מספר סיפורים ותמונות על הסבא שלי ואשתו. וכאן זו תמונה של הסבא בזמן שהוא היה מוכתר של גוש עציון. סבא המשיך להיות פעיל באגודת השומר, באגודת השומרים, אגודת השומר, והנה רישום של אגודת השומר שסבא שלי קיבל בשנת 1960, ובעצם האגודה קיימת עד היום כחברה פרטית. כמה תמונות משפחתיות, יש פה את התמונה שראינו מקודם של סבתא שלי ואימא, זו תמונה נוספת של רחל ינאית עם חיה בשנת 1910, תמונה של סבא שלי ושל עובד, ואותה תמונה ידועה של מתן הדגל. זאת תמונת המשפחה, אבא שלי גדי גאל, שבדיוק לפני 10 ימים נפטר בשיבה טובה, מיטת נשיקה, ואת ההרצאה הזאת אני מקדיש לזכרו. אחיו עובד שנולד בשם מקבי ואמר שאיש אדמה פועל לא יכול להיקרא בשם מקבי, ולכן החליף את שמו,
אשתו ציפורה, ושניהם ממקימי קיבוץ תל עמל, שמוכר היום בתור ניר דוד. גליליה, אחותו, חברת קיבוץ חפצי בעד יום מותה, ושרה לוריה, שהייתה ממקימי קיבוץ בית הערבה, ואחר כך עברה לטבעון והייתה מראשוני טבעון. רק לפני שבועיים מצאתי הקלטה של אבא שלי מראיין את אחותו שרה על תחילת קריית טבעון. תודה לכם. תודה יורם, זה היה ממש מרגש. אפשר להפנות עליך שאלות כאן? בוודאי. כן, אז בבקשה. מי שמעוניין לשאול שאלות, לצאת ממיוט בבקשה. זה הזמן. שלום יורם, זה גדעון, גלעדי. היי גדעון. אפשר בסמת? בסמת אפשר לדבר? הדיבור עליך, כמובן, היי גדעון. היי, אתה הזכרת את הנושא של אבדאללה, שבא לקנות דברים לצרכי הבית וכולי. כן. יש סיפור מקביל שמאשר את מה שאתה מספר, לא על אותו המוצר, אבל על אותו הקונה. כידוע, היו ארבע אחיות בקר בשומר, קיילה וציפורה ורבקה ואסתרקה. אז רבקה חיה בירושלים עם עקיבא, והייתה לה חנות למחוכים ולבגדים כאלה מיוחדים של נשים, ומשפחת המלוכה של אבדאללה נהגו באופן קבוע לבוא אליהם בירושלים ולרחוש שם מחוכים וחזיות, לנשות בית המלוכה. ככה שאתה יכול להרגיש שקט לגמרי שהסיפור מקבל אישור גם ממקומות אחרים. משמח לשמוע. זהו. לגבי עוד מילה אחת, כי היות ויש פה עוד מאזינים, לגבי אגודת השומר, שנהוג לקרוא לה יותר אגודת השומר. מה, אתה בסוף עושה לפני? נקבעתי את זה לפני חודש, סתם שבועיים. לגבי אגודת השומרים, כידוע אגודת השומרים הוקמה 13 שנה אחרי שארגון השומר התפרק, והיא עסקה, היו שם כ-400 חברים, והם עסקו בעיקר בשמירה בהתיישבות, הגנה על הרכוש היהודי, והצרה שב-38, 5 שנים אחרי זה, זייד נהרג, והדמות שהצילה מסמכותה ומדמותה ומהערכים ומעצם המנהיגות שלו מאוד חסרה לארגון הזה, ועם השנים הוא הפך להיות, גם עד היום זה אגודה, זה בעצם חברה פרטית, אבל בית העלמין שלהם, ששם נתמנו ועוד נתמנים חלק מהמשפחות של אגודת השומרים, והמקום של הפסל של זייד שמשקיף על העמק, כל זה היה במסגרת של חכירה פעם לקקל, ובהמשך כמובן למקרקעי ישראל, המנהל, היום זה רמי, והחכירה נגמרה, והמנהל לא הסכים להאריך את החכירה, וכל האתר הזה עומד היום בסכנה, שמדובר על בית העלמין, על בית השומר, שזה המקום שלהם להתכנסויות, וחדר טהרה וכולי, עומד היום בסכנה שלא יהיה לזה אבא ואמא, וקבוצה של אנשים, ביניהם גם יוצאי אגודת השומרים, אריה מזרחי, תת אלוף, שהוא נקרא על שם אריה אברמסון, חבר השומר, ומנחם שמול, שאביו היה אחד מחברי אגודת השומרים ונרצח בפרדס בין רמלה לבין חולדה, והוא נקרא על שמו, הוא נולד שבועיים אחרי שאבא שלו נרצח, והוא טייס הניסוי הידוע מהתעשייה האווירית, שראשון שהטיס את הלוי, זה אנשים מאוד רציניים ובעלי יכולת, ואנחנו עוזרים להם עוד כמה אנשים, ואנחנו מקווים שביחד נצליח להאריך את החכירה של השטחים
של אגודת השומרים בגבעות זייד על יד טבעון, ולהמשיך את המורשת של השומר גם בהתגלמות של אגודת השומרים שהמשיכה את דרכה, ואם נצליח להכניס גם את פסל זייד בתוך הפרויקט הזה, אז עשינו הרבה. עד כאן. גדעון. כן. אני דיברתי בשבוע שעבר עם ראש המועצה המקומית של טבעון. כן. הוא הבטיח לי ואמר לי שבאמת רוצים להקים שם אזור שיהיה מיועד ומוקדש לנושא, והם חושבים מאוד ברצינות על הפיתוח של כל האזור, כולל פסל זית וקברות, ובית השומר וקברות השומרים. יופי, אם ראש המועצה מעורב בזה, כמו שחשבנו, זה יוסיף הרבה מאוד, ולדעתי זה ירחיב ויעמיק את כל ההתעניינות והמעורבות של הציבור בהיסטוריה של השומר. נכון. בוסמת? כן, שלום לך. שלום, שלום. אני נכנסתי לשידור קצת מאוחר כי הסתבכתי פה עם הזום, אבל רציתי להגיד ליורם שהכרתי את הסבא שלו מכל המפגשים שהיו לנו ימי השומר, וגם פגשתי אותו בסוף ימיו בבית אבות באפולה. נכון יורם שהוא היה שם? נכון, בשנה האחרונה לחייו הוא היה שם. אז ההורים של בעלי היו שם שניהם מקיבוץ להבות הבשן, ונסעתי לבקר שם הרבה פעמים, כמעט כל שבוע, ואז ישבתי שם קרוב אליו, והוא שאל אותי של מי את? סיפרתי לו של מי אני, אבל אמרתי לו יותר חשוב מזה, אני נכדה של צמי ניסנוב. נו! הייתה התרגשות גדולה, וכמובן טיפטנו, לא זוכרת בדיוק על מה, אבל זה היה נחמד לראות אותו, ואחר כך שמעתי שהוא נפטר. אותו הדבר קרה לי באחד מהכנסים, גרתי בקריות ובאנו לכנס השומר, ושיקנו אותי, אותנו, אותי ואת אבא, במין, לא יודעת מה זה, היו שם דירות, ויחד איתנו בחדר אחד גרו מכבי והבת שלו, עופר? עופר, כן. עופר. ואז גם פיתחנו פטפוטים והיה מאוד מאוד נחמד, מאז אני זוכרת אתכם. תודה. אין בעד מה. תודה רבה. אני יכולה להגיד משהו? כן, בבקשה, רק זו שאלה האחרונה. כן. יורם, אני מאוד מצטערת לשמוע על מות אביך. הנושא שלך היה מרתק ביותר, אבל יש כל כך הרבה פרטים שקשה לזכור, להכיל כל המאורעות וכל השמות. האם יש אפשרות לקבל מוקלט את ההרצאה הזאת? ועוד דבר שכרגע דיברתם על זה, על מקום הנצחה, אני רוצה להזכיר שיש לי בן שעושה פסלים בקנה מידה מאוד בינלאומי, אפשר להגיד. יש פסלים ברחובות, בפתח תקווה ובנס ציונה, שהוא עושה עם הרבה טלנט וגם מפתח אזורים, אז רציתי לידע אותך על האפשרות הזאת. מאוד נהניתי מההרצאה, ואני הייתי רוצה לקבל באמת תזכורת ואפשרות לקרוא, לשמוע שוב את אותם דברים כל כך מעניינים, שבפעם ראשונה זה נקלט ולא נקלט. אז להשתמע, ותודה רבה. תודה מירתה, להשתמע. ולגבי ההקלטה, בוסמת. אנחנו, קודם כל אפשר לראות את זה בדף הפייסבוק שלנו כבר ברגעים אלה. ההרצאה תהיה גם
בעמוד היוטיוב שלנו, ואנחנו נזמין שוב את יורם להרצאה קצת יותר מורחבת של שעה פלוס, שהוא ייתן ככה, זה ממש, זו הייתה נגיעה, והוא ירחיב על הדברים בהרצאה נוספת, אנחנו כמובן נפרסם את התאריכים והכל. אז תודה רבה יורם, וכעת אני שמחה להציג את מיכה שמאלי לבית לוית, נכדם של רבקה ומשה לוית, שיספר על משפחתו. שלום יורם. יורם, אתה איתנו? את מתכוונת אליי. גם מה שלומך? כן, אני בסדר. יופי, אז רשות הדיבור אליך. אני לא יורם, אני מיקה, ו... סליחה. אין בעיות. אין בעיות, אני אעשה רק שרינג. אוקיי, רואים? רואים את המצגת? שומעים אותי, כן? אוקיי, שלום לכולם. קראתי למפגש הזה בינינו מפגשים על קורס תי עם סבא שלי משה לוית, משום שחלק גדול מהזיכרונות שאני אספר כאן, שלי ממנו, היו על קורס התי של אחרי הצהריים אצלו במרפסת או במטבח. אני אשתף אתכם בשביבים ורסיסי זיכרונות מסבא, מפגשים ושיחות איתו, ללא ציוני זמן, ללא שמירה על סדר כרונולוגי, קצת אידיוקים היסטוריים, ככל שזיכרוני אינו בוגד בי, משום שגם אני כבר מגעיל, והכל מקשה אחת, התחה של אותם שביבים לאבן זיכרון אחת, ומהזיכרונות האלה שלי אפשר יהיה לקבל תמונה מהימנה על אופיו ואישיותו של סבא, וגם על סבתא שליוותה אותו כ-60 שנה. כאן אתם יכולים לראות בקולאז' הזה את הזוג לוית בשלוש תקופות בחייהם, בצעירותם, במלוא עונם כחקלאים ובערוב ימיהם. אבל קודם ארשום מספר קווים ביוגרפיים על קצה המזלג לדמותו של סבא עם דגש על השומר. סבא נולד ב-1892 בפלר חרסון ברוסיה. כשהיה בן שנתיים נפטר אביו ואימו עברה עם ילדיה לבית אביה באודסה. את ילדותו ונעוריו וגם את בחרותו בילה באודסה עד עלייתו לארץ ישראל ב-1909, והוא בן 17 בלבד. הוא הגיע ליפו, שם פגש באקראי את צבי נדב, שסיפר לו על ארגון השומר, ותקופה קצרה עוד חיפש את עצמו במושבות יהודה, פתח תקווה, ראשון לציון, אחר כך עלה לירושלים לספוג אוויר, אווירת עיר קודש, ושם פגש את בן צבי ורחל ינאית, ומשם עשה את דרכו לגליל, הגיע למסחה, התוודה לישראל גלעדי, ובהקשר השומר, השאר זה היסטוריה. הוא התקבל לשמירה, שמר ביבנל ובית גן, מצפה, מסחה, קרקור, במושבות אחרות, ובאוגוסט 1914 התקבל כחבר מן המניין והשומר, אחרי שתי שנות מועמדות, זה היה באספת השומר השנתית בתל עדס, ואני עוד אתעכב על זה. במקביל, הוא גם היה שותף להתארגנות להתיישבות וכיבוש עבודה, בפלוקטה הגדולה בין הליכה לתל עדס, והתמקדות בחיי מושב, להליכה לחמרה, לחיי שיתוף, הוא הצטרף לאחרונים, והיה בין מייסדי הילד השחר. מכיוון שהיה לו חלום גם להיות חקלאי מקצועי, תרתי משמע, הלך לחוות הקורפרציה במרחביה, שהוקמה על ידי אופנהיימר ונועלה על ידי האגרונום דיק, ולמד ממש בשיטתיות איך לגדל פרות, לחרוש, לשתול,
ולקצור. עם תום מלחמת העולם הראשונה, יצא מהילד והתגייס לגדוד העברי בצבא הבריטי, בפיקודו של קולונל מרגולין. אחרי השחרור, פנה יחד עם חברים מהשומר, אחרי הפירוק המתסכל של השומר, לגדוד העבודה, שפעל באזור טבריה צמח, ושם הכיר את סבתא, שהגיע עם יוצאי קרים, אותם ארגן יוסף טרומפלדור לפני שעלה לארץ, וכמובן לפני נפילתו בתל חי. הם נישאו, עברו לגור בכפר גלעדי, וסבא נשלח על ידי מניה וישראל לוינה לרכש נשק למספר חודשים. הוא חזר, ואז הם החליטו לעזוב את כפר גלעדי ועברו לירושלים, שם סבא עבד בחציבה, ושם נולד בנו הבכור יונתן. ב-1926 חזר לעמק, הצטרף לעובדים בנהריים, במפעל החשמל של רוטנברג, ואז נולדה אמי זיווה. ב-1930 הצטרף להתארגנות להתיישבות על חורבות המושבה קסטינה בדרום, שנהרסה בפרעות תרפ"ט, והיה ממייסדי מושב באר טוביה. כאן תמו למעשה נדודיו, והוא החל להגשים את חלום החקלאות שלו ביודעו שכאן זאת התחנה האחרונה בחייו. כאן יקים את ביתו וכאן גם ייקבר. אך לא תמה לשאת איסוריו. ב-1930 נולד בנו הצעיר מיכאל, מיקה, ובשנות ה-40 גם יונתן וגם מיקה נפלו במערכות ישראל. אחרי שכול כפול זה, עברו הוריי, זיווה ובצלאל, מקיבוץ בית קשת לבאר טוביה, על מנת לגור ליד סבא וסבתא ולסעוד אותם. סבא נאלץ לוותר על חלום החקלאות והפך להיות לעובד ציבור בכפרו בצורחנייה המושבית, עד צאתו המאוחרת לגמלאות בגיל 80. סבא נפטר בבאר טוביה ב-1982, וסבתא, שאהבה אותו והריצה אותו עוד כשומרניק, והחזיקה מעמד אחריו עוד כחצי שנה, וגם היא עברה מן העולם. אני עצמי חייתי אז, כבר עברתי למושב יד שבמשגב, שם אני גם היום חי עם משפחתי, סגרתי מעגל עם סבא, מבחינת ההתיישבות בגליל. הם עוד הספיקו לבקר אצלנו ביקור אחד לפני פטירתם. כך תם על ההסגה של משפחת משה לוית, אך המורשת של הזוג הזה חיה וקיימת בתוכי. ב-1988 יצא ספר על סבא בשם בן תל עדס לחמרה, אותו כתב הביוגרף שאול דגן, אחרי סדרת ראיונות עם סבא לפני פטירתו. אתם יכולים לראות את הכריכה, ואת הדף המוביל. וברשותכם, אשתמש במספר ציטוטים מספר זה בסיפורי הזיכרונות שלי ממנו, שביבי הזיכרונות שלי ממנו, כיוון שאותן ציטטות שהבחר מייצגות נאמנה את התרשמותי שלי מסיפורי סבא. אז יש לי כאן קובץ של סיפורונים קצרים, אנקדוטות, לכל סיפורון נתתי כותרת, חלק מהכותרות רציניות, חלק מהם עם קונוטציה הומוריסטית, כי לסבא גם היה חוש הומור. סביב הזיכרון הראשון, שאני זוכר, שאני רוצה לציין כאן, קראתי לו ילדות ופרעות. בית ילדותו של סבא, באודסה, היה חלק מאוסף בתי דירות שכולם פנו, כולל המרפסות, לחצר אחת גדולה, מעין פטיו ענקי. החיים החברתיים והתקשורת הבין אישית התנהלו באותה חצר. בין הדיירים היו יהודים, נוצרים ואפילו טטרים מוסלמים. כולם חיו בהרמוניה ובידידות. כשהתחילו הפרעות 1905, חלק מהלא יהודים השתתפו בפרעות, הם אנסו, רצחו, בזזו באודסה, אבל בשכונות המרוחקות ממקום מגוריהם, שנמצאות בקצה השני של העיר. הם היו חוזרים בערבו של יום, בערבו של פוגרום למעשה, לחצר, משולהבים ומספרים חוויות וביצועים אנטי-יהודיים.
סבא היה אז נער כבן 14. שאל אותם, אבל אתם יודעים שגם אנחנו כאן יהודים. הם תפחו לו על השכם, לטפו לו את ראשו בחיבה וענו לו, נכון, אבל אתם היהודים שלנו. באותו רגע, כך סיפר, גמלה החלטה בליבו לעזוב את הכל ולעלות לארץ ישראל ברגע שיוכל. יותר לא רצה להיות יהודי מטעם. סביב הזיכרון הבא, והוא המשך ישיר לזיכרון הקודם שיש לי מסבא, קראתי לו עזיבה באישון לילה. כשסבא החליט לעזוב, לעלות לארץ, היה מפרנס יחיד, ואימא שלו התחננה שלא יעזוב. כדי להימנע מסבל הפרידה, עזב את הבית באישון לילה, לא נפרד מאף אחד, ויותר לא ראה את בני משפחתו שעזב לעולם. כל השנים מצפונו ייסר אותו על מעשה זה, למרות שהיה שלם עם עצם העלייה לארץ. את נפילתם של שני בניו, יונתן ומיקה, במערכות ישראל, הוא פירש וייחס כעונש על מעשהו זה. 50 שנה מאוחר יותר, הצליח ליצור קשר עם האחיינים באודסה, והם עלו לארץ בשנות ה-90, כשאחותי ענת מגישה להם עזרה מכריעה בקליטתם באזור חיפה. סביב הזיכרון הבא שיש לי מסבא, קראתי לו סיפורי השומר. סבא לא חדל מלספר את סיפורי השומר. חוויותיו האישיות וסיפורים על חברים אחרים, מושאי הערכתו, היוו את מרכז חייו. את כולם בצנעתו העריך יותר מאשר את עצמו, והתבטל בפניהם, אבל אחד בלבד הוא ממש העריץ את ישראל גלעדי, שלמעשה במושגים של היום, שימש לו לא רק כמפקד איש בר גיורא, אלא גם כמנטור, וסמכות מוסרית להיוועץ בה. גלעדי תופס חלק נכבד בספר שנכתב על סבא. אקרא לכם קטע קצרצר. במסחה פגשתי את ישראל וקהילה גלעדי. אמרתי לישראל כי הופניתי אליו על ידי צבי נדב. עוד בטרם ידעתי מה עשה גלעדי, ובוודאי לא על אגודה החשאית בר גיורא, שישראל היה בין מייסדיה. משהו גונב לאוזניי, אודות אגודת השומר שנוסדה במסחה כשנה לפני בואי. ידעתי שבגליל יש קומץ פועלים עבריים הנאבקים במציאות היומיומית הקשה, במושבות של פלחה חרבה שיקראן בקושי הוציאו לחם מן הארץ. כבר בשיחתנו הראשונה התרשמתי עמוקות מאישיותו של ישראל גלעדי. אנוכי הייתי אז נער בן 17 והוא מבוגר ממני בשנים. למרות זאת, נהג עמי בנימוס וברעות ודיבר איתי כדבר איש אל רעהו. מטבעו היה שתקן ומסוגר, ממעט בדברים ודיבורו בנחת. מעולם לא שמעתי אותו מרים את קולו, אף לא בוויכוחים שבהם סערו הרוחות. רחוק היה מלהצהיר הצהרות, כיוון שדגל בעשייה בצנעה ולא בפומבי. ישראל טבע מעצמו יותר מאשר טבע מהזולת. בזכות אישיותו זכה לכבוד ולהוקרה מצד חברים ויריבים, יהודים וערבים. עוד אשוב ואספר על ישראליק, כך כינו אותו, שהיה לנו השומרניק עם קרן אור וסלע איתן. איש מצפון ומורה דרך. לא במקרה נהגו לחנות אותו הלב של השומר, שעה שישראל שוחט נודע כראש השומר. גלעדי, שהקפיד לעסוק בעבודת השמירה הלכה למעשה חרף תפקידיו הרבים, טבע אמות מידה של מוסר, מסירות ונאמנות ולא גבול וסייג. סעדי במרומים שאינני מגזים במאומה, במנותי את תכונותיו התרומיות של ישראל גלעדי, כזה היה האיש, אשר לי חב אני לו את היקלטותי בגליל בעבודת השמירה ובאגודת השומר. סיפוריו
מסבא שמעתי את סיפור מבחני הקבלה לארגון שלמעשה התמצאו במבחן אומץ לקור רוח במצבי קיצון ובסיבולת פיזית ונפשית לאורך שנת ניסיון שברוב המקרים התארכה לשתי שנות ניסיון. הקבלה הסופית של סבא לארגון הייתה מאורה שיא בחייו עד יומו האחרון. הקבלה שלו כחבר השומר מן המעיין נתפסה אצלו כאירוע על, בעיקר על רקע אחרים שכשלו בניסיונם להתקבל, חלקם אף התאבדו. בין השאר סיפר על יוסף לישנסקי שנכשל, ואפילו על בן גוריון שלא הצליח. ספר, אתן לכם קטע קצרצר על הקבלה שלו לשומר. זה היה באספה השנתית, ביקשו מכל הקנדידטים לצאת וקראו להם אחד אחד לשולחן הנשיאות. וככה הוא מתאר סבא שלי בגוף ראשון. עמדתי מול שולחן הנשיאות בעיניים מושפלות, כששמעתי את ישראל גלעדי אומר, משה לויט, אני שמח לבשר לך כי הוחלט לאשר את בקשתך ולקבל אותך כחבר השומר. אנחנו שמחים לקבוע כי במרוצת השנתיים שחלפו, הוכחת שאכן הנך ראוי להימנות עם חבורת השומרים. אתה, משה לויט, הגיע עבורך רגע ההכרעה. האם מוכן אתה לקבל על עצמך את החובות והאחריות המתחייבים מתוקף היותך חבר השומר? הרימותי את ראשי והשבתי כן, אני מוכן. וגלעדי הוסיף, דע לך, כי מרגע זה ואילך אין לך אמא ואין לך אבא, אין לך שום דבר אחר. ישנה הארץ הזאת שצריך להגן עליה ולהיות נכונים באין ברירה גם למות עבורה. יש לך עכשיו שתי דקות לשקול סופית ולהחליט הן או לאו. הייתי נרגש, מחוסה זהה קרה, הנה הגיע הרגע עליו חלמתי במשך שנים, לא פחדתי ולא היו לי שום ספקות. לכן השבתי, אני מוכן, אני נשבע למלא את כל החובות והמשימות. הספר נכתב בגוף ראשון, אבל כאן מתערב הסופר שאול דגן ואומר, לפתע נשבר קולו של איש שיחי, משה לויט, והוא פרץ בבכי מר. עכשיו אנוכי, כותב שורות אלה, שאול דגן, אומר, לא ידעתי את נפשי מרוב מרוחה והתרגשות, על מה ולמה. אז ידעתי פתאום כי בביחיו ביטא משה לויט את הכאב העמוק והצער שכננו בנפשו על שעשה בארץ הזו דרך ארוכה, מהשומר דרך הגדוד העברי, גדוד העבודה, דרך ארגון ההגנה, מאורעות הדמים, והקמת ביתו במושב באר טוביה, בכי שביטא שנים של עמל מפרך, חלומות ותקווה שהתנפצו בעתיו של הגורל שהתאכזר לו ולרעייתו בנפול שני הבנים. בכי על שהמציאות של ישראל המודרנית תופחת על פניהם של מי שביקשו להקים חברה של אנשי עמל נקיי כפיים, חברה מושתתת על שוויון וצדק חברתי. לא לילד הזה התפללו, הביטוי הזה, לא לילד התפללו, חזר השכם והערב בסיפוריו של סבא שלי. סיפוריו על חבריו שבהשומר נדדו מאחד לשני והתערבבו בתודעתי. ממורדכי יגאל למאיר כחזנוביץ', מפנחס שניארסון לצבי ניסנוב, מיחזקאל ניסנוב לגד אביגדורוב, מצבי בקר לצבי נדב ויוסף חרית, קו וסבתא גם ימצאו את רבקה ניסנוב וביתה יחזקליה, והביאו אותה איתם לבאר טוביה, שכבר אז שימשה אכסניה למספר שומרים כמו גרשון פליישר, טרבלו, אלכסנדרובסקי. סבא גם סיפר סיפורים מהסרטים, סיפורים מהסרטים כגון חיסול חשבונות בין שומרים, על רקע אהבה נכזבת ועוד, ככל שזיכרוני אינו בוגד בי. אני זוכר מהילדות את חבריו מהשומר, הורוביץ, שנרסון, חרית, גבעוני, יגאל ואחרים, מבקרים אותו ומתארחים אצלו בבית, ואני הינוקה מסתובב להם בין הרגליים, יושב בצד, מאזין ומקשיב לשיחות ולסיפורים, וסופג לתוכי את הבנתם. ובהקשר הזה, עוד שביב זיכרון יש לי, קראתי לו מפגשים עם העבר. מעבר לסיפורים, סבא גם היה חשוב לו שיהיה מודע פיזית לעברו ולמושאי הערכתו. בהיותי בגיל בר מצווה, סבא לקח אותי לתל אביב לפגוש ולהכיר את מניה וישראל. פגשתי
אישה קטנה, נרגנת, לבושת כותונת, אנטיתזה על הסיפורים הרבים ששמעתי עליה. בעלה הסתגר לו בחדר אחר, בבית, ואפילו לא יצא אלינו. אבל ההתרשמות הרגעית הזאת לא פגעה ברושם האדיר של הסיפורים עליהם, עליהם גדלתי, ודי הייתי נפעם מעצם הביקור. ובהקשר הזה, זיכרון נוסף שיש לי מסבא, בהקשר השומר. בבאר טוביה, הוא נהגה תחרות חיבורים על שם הרצפלד, הזכור לטוב לכולם. לבוגרי, זה היה תחרות חיבורים לבוגרי בית הספר היסודי שעוברים לכיתה ט' בתיכון. אני עם חבר שלי, לייזר שמואלי, היום חבר אגבה, זכינו במקום ראשון בתחרות, כאשר הפרס היה טיסה הלוך ושוב משדה דוב למחניים, כשסבא של מיקה מלווה ועורך סיור במחוזות השומר. כך טסנו לנו שלושתנו למחניים, שם חיכה לנו הלל לנצמן, חבר של סבא מהילד, שהרח אותנו בקיבוץ, ולמחרת נסענו איתו לכפר גלעדי ונפגשנו עם נחום הורביץ, וערכנו סיור זיכרונות בקיבוץ. סיור שלי שימש הכנה טובה מאוד למפגשים השנתיים הנוכחיים שלנו בכפר גלעדי בכל המועד סוכות. איך אומרים? חזרנו מהטיול הזה עייפים אך מרוצים. סביב הזיכרון הבא שרציתי לשתף אתכם, קראתי לו מחיי השפה. סבא היה קנאי לעברית, למרות שידע רוסית ויידיש על בוריין, תמיד התעקש לדבר רק עברית. סבתא פחות שלטה בעברית, ומהר מאוד הייתה נמלטת לרוסית. בעיקר כאשר גם לא רצתה שנבין את השיחה. סבא בהקשנות היה עונה לה בעברית ומגלה סודות. דבר שדי העלה את חמתה, אבל זה לא עזר לה. סבתא הריצה אותו, כפי שראתה אותו בפעם הראשונה בגדוד העבודה, במפגש בין העולים מחצי האי קרים עם בוגרי השומר, ואילו הוא פשוט אהב אותה. סביב הזיכרון הבא שיש לי מסבא, קראתי לו תותחים במקום גרביים. התקציב השנתי לשומר והשומר היה זהום והספיק לביגוד או שווה ערך. מבחינת סבא, שווה הערך היה אקדח בראונינג. הוא העדיף לרכוש אקדח על פני נעליים ושמר חורף שלם יחף בסג'רה. זה היה פשר הציפורניים החומות באצבעות רגליו, והכאבים הכרוניים בכפות הרגליים אותם נשא בשפתיים קפוצות. אל תדאג, היה אומר לי בחיוך מריר, השומרים שנאסרו על ידי הטורקים וקיבלו פלקות בכפות הרגליים סבלו יותר. שביב הזיכרון הבא שיש לי מבסבא, קראתי לו שיחה בגרמנית שוטפת. בפגישותינו היומיות על המרפסת בקיץ ובמטבח בחורף אחרי שנת הצהריים, אני אז תלמיד בית ספר, סבתא מגישה תה מעביל עם קוביות סוכר וביסקוויטים, סבא היה נוהג לברך אותי בפלצנזיך קולני, שב בבקשה בגרמנית. זה השריד היחיד מגרמנית שלמדתי, כך סיפר, כשהייתי בווינה מספר חודשים כשנשלחתי על ידי ההגנה לרכוש נשק עם גרשון פליישר. יותר מאוחר הבנתי שזה לא הייתה בדיוק ההגנה ששלחה אותו. את הכספים שאיתם יצא לווינה לביצוע רכש קיבל ממניה וישראל. שביב הזיכרון הבא שיש לי מסבא, קראתי לו חיידק התרמילאות. סבא היה סקרן, לא רק באספקטים ציוניים ופוליטיים, אלא גם בתחום של טבע, נוף, צמחייה, בעלי חיים והיסטוריה. הוא החליט להכיר את ארץ התנך דרך הרגליים, ולבצע טיול עם עוד מספר חברים לדרך ולערך, והפעם לעבר הירדן המזרחי, שהיה תמיד מושא דמיונות וחלומות של חברי השומר, ראה ערך הורן. למעשה, הם חצו לגלעד באזור צמח, טיילו דרומה,
וחצו בחזרה ליריחו ועלו לירושלים לחגוג עם חברים את ראש השנה ויום כיפור. זה היה ב-1914. איך הם טיילו? אלוהים יודע, ללא מפה טופוגרפית, לא אחד ל-50 אלף, לא אחד ל-100 אלף, לא עמוד ענן או ווייז, לא יודע. תשמעו סיפור ששמעתי ממנו. הלכנו בין הכפרים בערי הגלעד, מתפעמים מהנוף התנכי, ועצרנו למנוחה על אם הדרך. הצטרף אלינו ערבי, ישיש, מכובד, אונסו פנים, ושאל בידידות מי אנחנו, ולאן פנינו מועדות. כששמע שאנחנו יהודים, ללא אומר, לקח קופסת פח ריקה, העמיד אותה על אבן, ביקש אקדח מאיתנו, וממרחק של כמה עשרות מטר צלף בקופסה, והסביר, הכפר שלי נקרא חירבת רבן, בלשונכם חורבת ראובן. אני נצר לשבט ראובן מקבוצת 2.5 השבטים שהיו לוחמים, ואחר כך התיישבו כאן, וכתוב אצלכם שהיו פוגעים כחוט השערה. חיידק הזה, חיידק התרמילאות, שהיום כבר נהפך לווירוס בקרב הנוער, עבר גם לנכד שלו, לעבדכם, שלקח את הטיול קצת רחוק יותר, והקיף את העולם במשך שנתיים עם תרמיל גב, ואפילו חשב להאריך את הטיול, ורק המכתב של סבא שלו, שהשיג אותו באחת השגרירויות בדרום אמריקה, שבו ביקש ממנו בכל לשון של בקשה שיחזור כבר הביתה, כי הגיע הזמן שיתחיל לעשות לעצמו, רק המכתב הזה גרם לנכד, לעבדכם, לחזור הביתה ולהציל אותו מעצמו. לשביב הזיכרון הבא קראתי לילה ראשון בלי אמא ורומנטיקה ביטחונית. סבא חנך את תקופת השמירות שלו ביבנל ובית גן. פינחה שנרסון חנך והדריך אותו לפי בקשת גלעדי. אתן לכם תיאור קצרצר של הלילה הראשון. אנחנו צריכים להגיע לסיום, אני מצטערת להפסיק אותך, אם אתה יכול לסיים עכשיו, כן. לסכם, תודה. אוקיי. סליחה. בסדר. אוקיי, אז הספקתי בערך חצי ממה שרציתי. לסיום, אגיד שאת... מורשתם של סבא וסבתא הינה חלק ממני ותבועה בי. אני יכול להגדיר את סבא כחלוץ ציוני חסר מנוח, וגם כאיש ערכים אולטימטיבי ונאיבי, שמודע טוב טוב גם לחסרונותיו הוא, אוכל למצות את הווייתו של סבא בשלוש מילים, נפיל בשר ודם. תודה על ההקשבה. תודה רבה לך. זה היה ממש מרתק, אני... באמת רציתי לשאול את מיקה שאלה. בבקשה. אז קודם כל להגיד ליורם יגאל ולך מיקה, תודה רבה, היה מעניין ומרתק, באמת שלמדתי היום דברים חדשים על שתי המשפחות, ורציתי לשאול אותך מיקה לגבי ההתיישבות בבאר טוביה אחרי פרעות תרפ"ט, שאני מבינה שזה כמה וכמה המשפחות של אנשי השומר הגיעו לשם, כן. ורציתי לשאול למה דווקא באר טוביה. למיטב ידיעתי, לפי הסיפורים של סבא שלי, האנשים שהלכו להתיישב... לא שומעים גם... אותך, מיקה. רגע. זר, אנחנו שומעים אותו. אני רואה, אתם שומעים אותי? אני רואה שאני לא במיוט. בכל אופן, למיטב ידיעתי, קבוצת האנשים שהתגבשה, היו אנשים שהכירו אישית את יוסף טרומפלדור, וסבא שלי היה ביניהם, אפילו היו לו סיפורים אישיים על יוסף טרומפלדור. סליחה. את שומעת אותי, זוהר? עכשיו כן. אני אומר שהקבוצת, הסבא שלי הצטרף לקבוצת אנשים שהיו חברים אישיים של יוסף טרומפלדור, הקבוצה המייסדת, אני מתכוון,
והם עלו גם, העלייה לקרקע באופן סמלי הייתה בי"א באדר, שזה היה בדיוק 10 שנים לאירוע בתל חי. וזה היה הטריגר לעלייה לקרקע. בדיוק שנה, בדיוק שנה אחרי הריסת המושבה קסטינה בפרעות תרפ"ט, שזה פרעות 29. כן. אני יכול להוסיף עוד מילה לנושא של באר טוביה זוהר. אחרי שכפר גלעדי ותל חי התאחדו ב-1926 לקיבוץ אחד ושמו כפר גלעדי תל חי, עדיין נשארו מחלוקות, כי כל האיחוד הזה עורר הרבה מחלוקת, בעיקר בהסתדרות ובגדוד העבודה. והרבה מחברי תל חי יצאו מאוד מאוד פגועים מהאיחוד הזה, ולא הסכימו להמשיך ולהיות בתל חי. והצורך לקומם מחדש את הריסות באר טוביה, הסתדר בדיוק עם הכוונה של האנשים האלה להמשיך בהתיישבות תורמת וחשובה, ולכן גם מכירי טרומפלדור ומעריצי טרומפלדור וחניכי טרומפלדור, זה היה טבעי מאוד שהם יהיו בין אלה שקוממו מחדש את באר טוביה. ככה הדברים מתחברים לתל חי ולשומר. ואם אני כבר מדבר, אני רוצה להגיד לכם שהספר הזה שמיקה דיבר עליו, הנה רואים אותו מול המצלמה, קוראים לו בין תל עדס לחמרה. זה ספר ששאול דגן כתב מפי לוית, כמו שמיקה ציין פה. אני חושב שזה מעשה פשוט מדהים. אני מאוד ממליץ לכל משפחה שיכולה לעשות דבר כזה, כי החומר והמידע וההיסטוריה שגלומים בחוברת כזאת, הם לא יסולאו בפז. אני קראתי שם המון דברים, כמו ששמעתם פה ממיקה, משה לוית היה בין מעריצי ישראל גלעדי, והוא סיפר עליו בחוברת הזו דברים שלא היו בידי המשפחה משום מקור אחר, אלא רק ממנו. כי החברות הזאת הייתה מאוד אינטימית, וישראל גלעדי לא תיעד את זה, וגם מה שהוא תיעד, הכל הלך כידוע ב-1917, כשארכיון השומר בפוריה הלך לאיבוד וחומר יקר ערך נעלם לבלי שוב. ככה שזה שכתב את זה, זה שאול דגן, היסטוריון, שעשה הרבה בתחום הזה, בעיקר של השומר וההתיישבות. הוא היום נמצא בדיור מוגן, ובמלוא שכלו, מי שרוצה, אפשר לקבל בבית השומר, גם בעזרתי, את הטלפון שלו, הוא כבר בן 90, אבל כל יכולתו השכלית איתו, ואני מאוד מאוד ממליץ ליצור איתו קשר. זה גם מאוד ישמח אותו בתור מי שעוסק הרבה בהיסטוריה של השומר, אבל גם אפשר יהיה לקבל ממנו הרבה חומר, הוא אוצר בלום של מידע על כל התקופה הזאת. אוקיי, תודה רבה. אז תודה שהצטרפתם אלינו למפגש ייחודי זה. תודות רבות למשתתפי הפאנל. ואנחנו שמחים לבשר לכם על סדרת הרצאות ההשערה שאנחנו רוצים לקיים לקהל הרחב בנושא ארגון השומר בפורמט זום. אנחנו מחפשים מרצים, מנחים, אשר ישמחו לקחת חלק במיזם הזה, להוביל פעילות כזאת או להשתתף בפעילות כזאת. למעוניינים ניתן לפנות אלינו, ואנחנו מקווים לראותכם פה בקרוב, שיתאפשרו התנאים לפתיחה מחדש של המוזיאון. ניתן לצפות באירוע זה בדף הפייסבוק והיוטיוב של המוזיאון, שיהיה המשך יום נעים לכולכם, ושלום שלום. תודה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. מה זה ליד? תודה.